כן, בואו נכיר את בני גנץ. הנאום של גנץ, 40% גברים, 60% חרמניות. למה בעצם גנץ? כי הוא חפיף, מה זאת אומרת? עם עיניים כחולות כמו שלך שבא לנו ללעוס אותו. חתיך, אה? אבל לכל את קבלת החלטות? אפס. אתה תומך גנץ? אבל אתה ג'ינג'י. כבר ירד מתנת. למה גנץ? באמת. בוא, בוא אני אגיד לך. וואה, זה כבר... אתה מחבק אותי ברמה של חוקן לישראל. עכשיו מצביע גנץ, לפני חודש. פעיל שלום עכשיו. בחירות קודמות. למי הצבעת? עד עכשיו אני מפלגת עבודה. האם מדובר במצביע של גנץ או בפרס שקם לתחייה? אתם רואים כתב פוליטי, אני רואה חרטטן סקרים. אתה הולך להצביע לבני גנץ? מה, רובן עטר? מה היית? הייתי קצין קשר שלו. קשר תמיד היה תקציב. אז בגללך הוא לא יודע לדבר. אבא. הוא אוהב את משפחת זיה. אוהב את הדרוזים. כן. זאת אומרת שהוא יהיה? ראש ממשלה. ראש עיריית עוספיא. מה אתה רוצה שהוא יקדם? חוק תספורת חינם. אתם רואים את הבן של בני גנץ, אני רואה... אשכנזים את. למה אין פה יותר מצביעים מזרחים? אני במקרה גם היסטוריון, היסטוריונים כמו נביאים רואים עתיד. אתם רואים מצביעת בני גנץ, אני רואה את ציפי שביט של השמאל! כל הגוש הזה יכול לעשות מהפך. אפשרויות. כל מי שעל הספקטרום הפוליטי. אז אתה לא מצביע, בני? אני לא אומר שאני לא מצביע, שלא. אבל אולי? אני אומר שאני שוקר. האשך שלו. את בני הוא גבוה, יש לו גם רגלית טובה. מה אתה אומר, יש לו סיכוי להחליף את כספי? ייקח את זה? הוא גם 2 מטר, אתה יודע, הוא היחיד שיש לו יותר גדול. נכון, שלך. מי זה בא? ראש הממשלה! או בוז'י! האם מדובר במנהיג של בני גנץ או בחוש חשב בלש? אתם רואים את בני גנץ, אני רואה את הרגל שלו. בני, אתה תהיה ראש ממשלה? אני אומר לך בזכותך, ביבי יזכה שוב.